תוסף נחמד שהוסיפו בגרסה הזאת זה טבעות איומים במפה. פה נראה דוגמה, אני לוחץ על show, chord show, plan target. עכשיו אני רואה את המטרות, זה friendly, AD. עכשיו שאני חוזר ל-fret show, משנה את ה-viz ל-fret, בוחר fret, זה עושה טבעת איום מסביב לאיום. זה שילקה, זה דיו. שיב בנוסף, אם אני שונה את הוויז'ואל ל-on, on chip, ולוחץ על on ועל rings, בעצם יוצר טבלת איום שלי, כמה אני מאיים.